בעולם, בין הבית הספר שלנו, שזה בית ספר סלמון, לבין בית ספר ארזים. מה שעשינו פה זה בעצם ניסינו להקל על הארנבים ועל הארנבונים, ובנינו להם את המקום הזה, שזה ארמון. מכאן, ארמון זה כאילו קיצור של ארזים וסלמון, אז זה גם ארמון של הארנבונים. פה בעצם זה תא המלטה. הארנבת יכולה להמליץ פה, וככה נוכל לפתוח, לראות מה קורה. יש לנו חלון מפוצץ, בלי להפריע לה או לבורים הקטנים שרק נורדים. לתוך התא המלטה יכולים להיכנס לפחות 2 ארנבונים, וכך שיהיה להם גם נוח. פה זה מדרגות למשחק, לפעילות גופנית. זה לפעילות גופנית, למשחק, לתעסוקה. במקום להציג לארנבונים הקטנים, אתם הלכתם לשם לנגר? במקום להציג לארנבונים הקטנים, אנחנו מסתכלים מפה ולא מפריעים לאמא לארנבת שרק הבליטה את הגורים הקטנים, ובכך לא להפריע לגידול שלה ובטיפול שלה בארנבונים הקטנים. פה יש מחילה שהארנבונים יכולים גם להסתתר בה וגם להשחיז את הציפורניים והשיניים, כי לא הרבה יודעים, אבל אצל הארנבים הציפורניים והשיניים גדלים כל החיים. אז חשוב שהם ישייפו אותם. הבעיה שלנו הייתה, ניסינו דשא? סינתטי? ובעץ. בעצם הולכת גם בשביל מקומות מסתור וגם 90 סנטימטר כמו בטבע. המדרגות זה בעצם גם בשביל פעילות גופנית וגם הארנבונים גם אוהבים להרגיש קבוע. בתא המלטה שמנו חומרים שמדמים את הטבע שהם ירגישו בבית. הבעיה שלנו היא שרוב הארנבונים דשא סינתטי, השתמשנו בענפים, והכי חשוב, עשינו את הכל ידידותי לסביבה, הצבעים לא רעילים, הכל כדי שיהיה להם טוב והם ירגישו כמו בבית ולא בשטח. איפה זה עומד, בפינת חי? כן. כן, יש גם בבית ספר של